שים לב דבר מאוד מאוד מעניין, שאם אתה תיקח פתרונות של משוואה, נגיד 1, 2, 3, 4 ו-5, במקרה שלנו, ותסתכל על זה כאל וקטורים, הסכום הוקטורי של 2 בזווית, 2 בזווית, 2 בזווית, 2 בזווית, 2 בזווית, שזה בדיוק וקטור, מה זה וקטור? כוח וכיוון. הסכום הוקטורי על הנקודה הזאת יהיה בסופו של דבר מה? זה כמו שהייתה נגמר, שפשוט כל אחד נתת את השם. כן. תכף נעשה את סעיף ב. אני צריך, אבל אם שורת... לא משנה, נעשה סעיף ב, הוא כבר קל, כאילו, מה יש לנו רק להציב. נכון. לא משנה איזה מצולה או שזה חייב להיות מצולה או במקרה הזה תמיד יצא משוכלל. אה, לא? מה זאת אומרת? אם המצולה לא משוכלל, אז הסכום הוקטורי לא יהיה אפס. אולי תמצא לי וקטורים שזה כן יקרה, אבל זה בטוח נותן לך אפס. טוב, עכשיו לגבי סעיף ב. לגבי סעיף ב... אתה יודע מה אתה רוצה את הארץ? אני עשיתי במקום 270 זווית מינוס 90. אה, לגבי ה-I הזה? אין, יוצא. הבנתי. טוב. מינוס 90 זה צריך... בוא נכתוב שנייה עכשיו מה זה Z0, Z1, Z2, Z3. מה זה Z0? זה שורש מסדר N של 8, סיס של... של 0, Z0 זה סיס של 0. אני אתן את זה ממיטה. שורש מסדר N של 8, סיס של כמה? 360 חלקי N. שורש מסדר N של 8, סיס של 720 חלקי N. ואחרון, ביקשת עד Z3, שורש מסדר N של 8, סיס של... זה לא מעניין אותו, אני לא בודק מי נמצא. אלף שמונים, אני חושב, חלקי. עכשיו אני מכפיל ביניהם, אז אני מקבל שורש מסדר N של 8 ברביעי, סיס של 360 עוד 720 עוד 1,080 חלקי N שווה... לא מעניין אותי בכלל, זה סתם אפילו בזבוז זמן, שווה לשורש 8 סיס 270. אתם איתי? עכשיו, מי שרוצה לראות שהוא עשה כמובן נכון, סיס 270 זה הזה. זה הזה, הדבר הזה. יכול כמובן אחרי שנמצא את N, לראות באמת שהדבר הזה חלקן, נותן משהו שקשור ל-270 תכף תראה את זה, אבל אותי מעניין כמובן החלק הזה שהוא הרבה יותר קל מבחינת העבודה. אחרי זה נעשה בדיקה. שאלת מה זה, אז בוא נכתוב. אפשר גם לכתוב מינוס 8 בחזקת 1 חלקי N ופה 4 חלקי N שווה ל-8 בחזקת מינוס שורש 8, אני לא יכול פה לכתוב מינוס. אני חייב לכתוב שורש 8 וסיס של 270. וזה שווה לחצי, ולכן N שווה ל... 8. התקופה שבבגרות, כדאי לקחת מחשבון שנייה ולבדוק. 360 ועוד 720 זה 1,080. אז 2,160 חלקי 8, כמה זה? 270. ואז אתה כמובן מבסוט, כי אתה גם יודע שעשית את התרגיל מה נכון. בכלל החוכמה אמרתי לכם, אנחנו לא צריכים לדפדף כל הזמן 3-4 דפים קדימה כדי לראות שאנחנו צודקים או טועים ונתקן בריטואל כזה של חינוך נורא נורא גרוע. גם אני עושה את זה כי אין לנו הרבה זמן כל כך, אבל לפחות כשאני מתאמן כמו שצריך אני מנסה לבדוק. סליחה? כאילו לא צריך לתקן למעלה. אה, ודאי, לא משנה. כן. איפה בלי N? לא. אני לקחתי רק את זה שווה לזה, ואחרי זה ה-N שיצא לי, יצבתי פה וראיתי באמת שהזוויות יוצאו. הייתי יכול לעשות דפוק. אני יכול לקחת את זה, ואז דיברתי. למה דרך אגב אני לא רציתי לעבוד על הזוויות? לא יכול לבוא ולהגיד שזה שווה לזה.
אני צריך להגיד שזה שווה לזה ועוד 360 דאבל. מבין אותי? אז לקחתי את המשנה מאיפה שנוח לי לחלץ את זה, רק הצבתי, לא חשבתי לך. אני לא יודע, הם כתבו, הם כותבים את זה. 270 הזה, זה 270, או מינוס 90, או 270 ועוד שלום, לא יודע. זה שאני כתבתי 270, יש עוד מה? אין סוף דרכים להגיד שאתה נמצא על החלק השלילי של הציר המדומה. לא יודע למה אני מצוין. לגבי ה, אני יודע שאין להם ברירה. חייבים לתת לי את ההנחה. כן. לגבי הפירוק הזה של המינוס 8 ל-I, שורש 8 I. מינוס שורש 8 I. אתה תמיד תעשה כאילו סיס של 270, לא, של 0, כאילו מינוס 8 0 0, או שתעשה... אני בא ואני חושב איפה זה נמצא, איפה זה נמצא, זה נמצא פה. מינוס שורש 8. 0 מינוס שורש 8. אני נמצא פה, ואני רוצה שתכוון אותי לפה. כן, 270, אבל השאלה אם תעשה מינוס 8, מינוס שורש 8, סיס 0, או שורש 8, סיס 270. כאילו... איך סיס 0? מה סיס 0? קודם כל, אני לא יכול להגיד אף פעם ב-R מינוס. אין R מינוס. לא, מינוס שורש 8, סיס 0, זה גם מינוס שורש 8. לא. מינוס שורש 8, סיס 0, זה מינוס שורש 8. סליחה, אל תגיד לי מינוס. שורש 8 סיס 0 זה שורש 8. אם אתה רוצה מינוס שורש 8, אתה תגיד שורש 8 סיס 180. בעצם אתה לא יכול... אבל אני רוצה בכלל I. לא רוצה ללכת לציר הממשי, אני רוצה ללכת לציר המדומה. לכן אתה צריך לעשות לי שורש 8 סיס 70. הבנת אותי? כן. כמו מינוס 90. זה 270. אמרת שזה כמו מינוס 90. אבל זה בדיוק, אם היית מקשיב מה שעניתי לך, ועניתי לך בשיא הרצינות, אז הוא היה מבין. זה היה לא הקשיב. החליט עכשיו להקשיב. לא, אבל זה התכוון כאילו שאם אתה עושה, אם אתה מציב לא 270 אלא... אתה גם לא הקשבת לו. תסביר לו, למה לא הלכתי לשם? לא, אמרת שלא שמים מינוסים בדברים. לא, לא, אני לא הספרתי לו את זה. הספרתי לו משהו מאוד רציני, באמת, כל הלב. לא, לא. הלאה, יש עוד משהו? אמרת, טוב, שאתה רוצה עוד משהו? לא היה משהו משהו. אוקיי, נתקדם עכשיו. מפה אני כמובן יכול לרשום לכם כרגע חוק. שימו לב שנייה שאני פיתחתי את זה כרגע בלי חוק. אבל בואו נכתוב שנייה את החוק. תכתבו לכם אותו בבקשה. אני כרגע מפתח אותו. אם Zn שווה ל-R, סיס אלפא, אז... בואו נקרא לזה, כן, נקרא לזה R, סיס אלפא, ובואו נכתוב פה, נגיד, אז R1, סיס בטא, ב-N, אני פשוט לא רוצה לכתוב לכם ישר את הנוסחה, אז בואו נראה איך זה יתגלגל. R סיס אלפא, אז R1 ו-N שווה ל-R, וסיס של בטא N שווה לסיס של אלפא, ולכן בטא N שווה לאלפא ועוד 360 K, ולכן בטא שווה לאלפא ועוד 360 K חלקי מה? ולכן R1 שווה לשורש מסדר N של R. התוצאה היא R1 סיס של בטא, ולכן התוצאה היא שורש מסדר N של R, סיס של אלפא ועוד 360 K חלקי N, כש-K רץ 0, 1, 2, עד מה? N מינוס 1. כמובן שמי שרוצה ישר לקפץ מ... פה לפה הוא רשאי. אוקיי, אני פשוט הראיתי לכם כרגע מה? את הפיתוח מאיפה זה הגיע. מי שרוצה, זה פשוט מונע בכלל את הצורך. ראיתם שפתרתי את זה בכלל בלי נוסחאות בשביל. אבל איך שבא לכם. בכל אופן, מי שרוצה כמובן לקפץ מפה לפה, רשאי. זה גם בדיוק אותו דבר כמו... שימו לב שנייה שבזה הרגע יש לנו אם ככה את החוק להוצאת שורש מסדר N. לא כל כך משתלם להשתמש בזה כשאתה רוצה להוציא שורש ריבועי. כשאתה רוצה להוציא שורש ריבועי, עדיף לך להישאר בטכניקה של הריבועי. כשאתה רוצה להוציא שורש מסדר 3, מסדר 4, מסדר 5, עדיף לך כמובן...
מוזמן להשתמש בזה. טוב, בוא נמציא תרגיל מעניין. מה השנה עכשיו? 2015. בוא נמציא תרגיל עם שנת 2015. מספרים מורכבים, אפשר להמציא תרגילים עם השנים. דברים מעניינים. לצורכי בקרה מותר הכל עם מחשבון. מה שאתה עושה, אני יכול לבדוק עם המחשבון. הבנת שעצור מחשבון כזה. לא בדיוק. המחשבון כזה. לא בדיוק. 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 לא אז תראו, אני מספר לכם ש-Z בשלישית שווה ל-X ועוד Y. Z בשלישית שווה ל-X ועוד Y. ומפה אני מקבל Z1, Z2 ו-Z3. מי שרוצה יכול לכתוב Z0, Z1 ומה Z2. זה לא כך נכפת לי איך אתם סופרים את זה, אבל אני בא ומוצא את הפתרונות. אני לא יודע מה זה X, אבל אני לא יודע מה זה Z. זה לא מעניין אותי. עכשיו, לפני כמה רגעים למדנו, בואו רק נזכיר, שאם ניקח את Z0, וניקח את Z1, וניקח את Z2, מה נקבל? 0. כי סכום השורשים הולך לתת, אתם יודעים למה? אני חושב שאתם יכולים להשתמש בזה, או שתוכיחו, אני לא יודע. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה מעניינת. כמה זה Z0 בגובה 2015? ועוד Z1 בגובה 2015, ועוד Z2 בגובה 2015. הרי אף אחד לא מאמין שהוא באמת הולך צריך לעלות בגובה מה? תחשבו. אני גם לא יכול להוציא מן הסתם חזקה של
תראו, דבר אחד אני מאמין שאתם תסכימו איתי, שאם אני אקח את Z0 ואני אעלה אותו בשלישית, מה אני אקבל? X ועוד YI. זה אתם מסכים איתי, נכון? כי כשאתה לוקח את המספר שהוצאת לו שורש בסדר, נגיד הוצאת מספר ממשיים, הוצאת שורש שלישי של 8, מה קיבלת? 2. תעלה את ה-2 הזה בשלישית, מה תקבל? 8. זאת אומרת, אם אתה עושה פעולה ואחרי זה עושה את היפוכה, אתה חוזר אל המקור. האם אני צודק? תראו. כמה זה 2016 חלקי 3? 2016. 2016 חלקי 3. 672. 672. אז יש פה בעצם Z 0 בשלישית בגובה 672 כפול Z 0. ועוד Z 1 בשלישית בגובה 672 כפול Z1 ועוד Z2 בשלישי בגובה 672 כפול מה? בוא נמשיך לעבור. זה, עכשיו אלה דרק. מסכים איתי? והדרק זה ההתחלה. יש לי פה דרק בגובה 672? דרק בגובה 672? דרק בגובה 672. אני צודק? מי זה הדרק? זה ההתחלה, נכון? בוא נוציא אותו גורם משותף. יש לי X ועוד YI בגובה 672, ואז יש לי מה? איזה יופי. כי זה 0. זאת אומרת, צריך פה להיות יצירתי, לראות איך לברוח מהבלגן הזה של החזקות. פתרתי וקיבלתי פתרונות. ככה תגיד לי מקודם שאלה, פתרתי. אתה מציג את המספרים, עשיתי את זה שנייה באופן כללי. אתה יכול להסביר לך? מה להסביר לך? אפשר לעשות את זה גם עם טריגונומטריה, להעביר את זה לאב, ואז בגלל שהזווית כל פעם מתחלקת בשלוש. הרעיון היה בכלל לאורך שאני כמעט לא צריך לפתור את זה, אני צריך לחשוב. כן, אבל גם בטריגונומטריה, נכון? כי בגלל שאתה מעלה את זה בריבוע, אז כאילו זה מתחלק במספר. כן, אז זאת הסיבה למה כשאתה מעלה את זה בשלישית, אתה חוזר להיות X ועוד YI. זה תמיד חוזר. נכון. אז פה לקחתי בעצם את Z0 בשלישית, מה שחסר לי, ושילמתי בעוד אחד. הדבר הזה אפשר לי להוציא בעצם את הגורם המשותף שאתה בהתחלה רצית, אמרת בוא נוציא חזקה כזאת, אבל עכשיו אני יכול להוציא אותה. ובתוכו קיבלתי באופן די טוב ומפתיע בדיוק Z0 ועוד Z1 ועוד Z2, וכמובן שמכאן הצלחתי לפתור את זה. כאילו המטרה היא להגיע לנתון. כן, או להגיע למשהו שאתה יכול לשחק עם הנתון. אתה באמת לא יכול לעלות בגובה. זה לא מצטרפים. זה לא המטרה. כן, מה רצית לשאול? טוב, שיעורי בית. את ההקלטה אפשר להפסיק. קודם כל, טוב, תשלח להם את השיעורים.